המושב השני עוסק בתנ״ך, שזה התחום המסובך ביותר. אני חושבת לעסוק גם במחקר וגם לחיות בעולם של תורה. ואני מזמינה את האמיצה הראשונה שעוסקת בתחום הזה, ענבל עמיתון. היא מסטרנטית במחלקה לתנ״ך, הגישה כבר את התזה שלה. בוגרת בית המדרש לנשים במגדל עוז, תוכנית למקרא במתן. מורה לתנ״ך, מגישה לבגרות בתיכון ממלכתי פתח תקווה, תושבת נווה צוף. ענבל תציג את הנושא, הביאני המלך הדריו, פנים וחוץ ומרחב הקדושה. שלום לכולנו ולכולם. אז אני ענבל עמיתון, ובדקות הקרובות אציג בפניכם את עיקרי עבודת התזה שלי בהנחייתו של דוקטור יונתן גרוסמן, שמציע ניתוח חדש לתפקידו של פרק ט"ז בספר ויקרא, תוך שימוש בכלים של התיאוריה הסטרוקטורליסטית. דבריי יחולקו לשלושה עניינים. האחד, סקירה קצרה של הפרק ושל הגישה הסטרוקטורליסטית. השני, ניתוח הפרק ומציאת מבנה עומק של מתח בין פנים לבין חוץ. והשלישי, זה בעצם ניסיון לדלות מה המשמעות של המתח הזה בעבודת השם. המחקר הביקורתי מחלק את ספר ויקרא לשני חלקים. חטיבת הקורבנות וחטיבת הטהרה, שעוסקות במשכן ובפולחנו, וחטיבת הקדושה, שבתפיסתה הקדושה פורצת החוצה מן המשכן אל הרובד העממי של החיים. פרק ט"ז, שנמצא בתווך בין שני חלקי הספר, מתאר בהרחבה את טקס חיתוי המשכן. טקס זה משמש בכמה תפקידים. הוא מכפר הן על חטאי בני ישראל, והן על הכהן הגדול והכהנים, ובנוסף גם על קודש קודשים, על אוהל מועד ועל המזבח. אחד המרכיבים בטקס תיאור המשכן בויקרא ט"ז הוא עבודת שני הסעירים. תיאור העבודה פותח בעמדת שני הסעירים לפני השם, ולאחר מכן בקביעת יהודם בגורל. מי יוקרב כקורבן חטאת להשם, ומי יישלח לעזאזל. לאחר העלאה בגורל, שעיר אחד נשלח יחד עם איש האיתי מחוץ למחנה המדברה, ושעיר אחד נשחט כחטאת ודמו מוזה בתוך המשכן. כל שלב בטקס הזה הוא ברור, אבל המהות של הטקס לא באמת מובנת. מהי מטרת שילוח שעיר למדבר? מה היחס בין השילוח של השעיר לבין שאר המרכיבים בטקס חיתוי המשכן? התמיה שליחת שעיר למדבר מובלטת דווקא על רקע הפרשייה הסמוכה של איסור שחוטי חוץ, בפרק י"ז, פסוקים 1-7. בפרשייה זו מבואר שהקרבת הקורבנות צריכה להיעשות במשכן בלבד. האיסור לשחוט קורבן מחוץ למחנה והרמיזה הגלויה לאיסור עבודת הסעירים, רמיזה שכבר אבן עזרא עמד עליה, נראים כסותרים לחלוטין את הריטואל של שליחת השעיר למדברה. אני מבקשת לבחון את יחידת החוק בויקרא ט"ז תוך הסתכלות רחבה על היחס בין עבודת הסעירים ליחידה כולה, ובין היחידה לבין חלוקת החטיבות בספר, וכך לגלות את מבנה העומק המשתקף הן בפרק הספציפי והן בספר כולו. לשם כך בחרתי להשתמש בכלים של הגישה הסטרוקטורליסטית. קשה להעמיד את הסטרוקטורליזם על הנחה יחידה או לתמצת אותו בשורה אחת, אבל ניתן להגיד שהעיקרון עליו הוא עומד הוא בעצם הקביעה שאי אפשר להבין דברים בבידוד. כל דבר צריך לבחון בתוך ההקשר של המבנה הרחב יותר. תמה נוספת בגישה זו היא הקביעה שבכל טקסט אפשר למצוא מערכות ניגודים פנימיות הנחשפות בקריאה סינכרונית של היצירה. חיים ומוות, טוב ורע, אור וחושך, וגם פנים וחוץ. מתח שלדעתי נמצא גם בויקרא ט"ז. אחרי הסקירה הקצרה הזו על ויקרא ט"ז ועל התיאוריה הסטרוקטורליסטית, אני מבקשת לעבור אל החלק השני של דבריי, ניתוח הפרק ומציאת מבנה עומק של פנים וחוץ. לצורך ניתוח הפרק נעזרתי בכלים שהתוותה אדווה גדרון לניתוח קבצי חוק שעוסקים בעבודת השם, ובחנתי את המרחבים שבעצם יוצרים את הטקס של חיתוי המשכן. המרחב הראשון הוא מרחב המקום. בחלוקת פרק ט"ז ליחידות משנה, על פי המיקום שבו נעשית העבודה, אפשר לראות תנועתיות רבה. הכהן יוצא אל החצר ונכנס אל הקודש ושוב אל החצר ואל הקודש ואל קודש הקודשים ושוב אל הקודש. כלומר, הכפרה על המשכן, על הכהונה ועל עם ישראל המתוארת בפרק ט"ז לא נעשתה בחדר הפנימי בלבד ואף לא במשכן בלבד, אלא כללה מרחבים שונים במשכן, במחנה, מחוץ למחנה ואף מחוץ למקום יישוב. למרחב זה נקשר מרחב נוסף והוא מרחב הפעולות שמרכיבות את הטקס.
עבודת שני אסירים היא לב ליבו של פרק ט"ז ואולי אפילו של כל הספר, והיא מורכבת משילוב של שני ריטואלים שונים. עבודת אדם של השעיר שהוקדש לחטאת, שנעשית בתוך המשכן, לא רק בקודש, אלא גם מבית לפרוכת, וטקס השילוח שבו נשלח השעיר החי אל מחוץ למחנה. שתי פעולות אלו, בתוך המשכן, בחדר הפנימי, והכי רחוק שאפשר, מחוץ למשכן, מחוץ למחנה ואפילו מחוץ למקום יישוב, מעמידות זו מול זו את מרחב ההתרחשות בו כל אחת מהן נעשית, ומחדדות את המתח בין הפנים לחוץ. מרחב משמעותי נוסף הוא מרחב הזמן. כדי לבאר את העניין, אבקש לעסוק בתיחום היחידה. הפרק פותח בפסוק, וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבותם לפני השם וימותו, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. והוא מסיים ב, והייתה לכם לחוקת עולם, בחודש השביעי, בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם. כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאתכם, לפני השם תתהרו. שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. נראה שהפתיחה והחתימה דנות בשני ציוני זמן ושני סוגי תנאים שונים לחלוטין. הפתיחה נוגעת למשפחת הכהונה ומתייחסת לאירוע ספציפי טרגי שלאחר מות בני אהרון, ואז היא דנה בהגבלות או בתנאים שקשורים לכהן. לעומת זאת הסיום מספר על ציווי כללי שנעשה בזמן ניטרלי והגבלות שמיועדות לכל העם. פתיחת הפרק אמנם קשורה קשר הדוק לחטיבת הפנים בספר, אבל החתימה משליחה את הקורא לחטיבת החוץ ומצווה על יום שהוא שבת שבתון, יום שחוצה את גבולות המשכן ומגיע לכל האזרח והגר בישראל. המתח בין פנים לחוץ ניכר בעוד רבדים רבים ושונים בפרק, אך ברצוני לעבור אל החלק השלישי, והוא המסר שעולה מהמתח בין הפנים לחוץ בויקרא ט"ז. בעיניי ספר ויקרא הוא הספר שכל כולו עוסק בקרבת השם, כיצד האדם עומד מול אלוהיו, איך הוא מכין עצמו לחיים של קדושה, חיים שבהם אלוהים נוכח. הטענה השלטת במחקר היא שבספר ויקרא שתי עמדות סותרות הנובעות משתי מסורות שונות. לפי החלק הראשון של הספר, הקדושה שורה רק במשכן, רק במקדש ובכהניו, ואילו החלק השני מרחיב את תחום הקדושה לארץ כולה ולכל בני ישראל היושבים בה. אני מזדהה עם אלו שרואים בספר ויקרא שני חלקים ברורים, אך ברצוני להציע שכתיבת ספר ויקרא נעשתה מתוך מודעות לשני החלקים והשלמה ביניהם. כשבניגוד לתנועה בחלק הראשון של הספר, המבקשת להיכנס פנימה אל הקדושה ששוכנת במשכן, בחלק השני של הספר אנו נוכחים בתנועה ההפוכה, של הקדושה הפורצת מגבולות המשכן אל חיי בני ישראל. בתארות מבני ספר ויקרא, הגדיר מולרת פרקים א' עד ט"ז כדרך לגשת אל האלוהים, כשלעומתם מתפקדים פרקים י"ז עד כ"ז כדרך לחיות למען האלוהים. חטיבת הקדושה בספר ויקרא, מעבירה את המשקל הכבד שניתן לנוכחות האל במשכן והאפשרויות הקולחוניות לעובדו במשכן אל השראת השכינה בקרב המחנה עצמו המתאפשרת בזכות העיסוק של בני ישראל בקדושה. כעת, הקדושה לא מוגבלת רק למשכן ולכהנים או לאדם המשנה מאורח חייו באמצעות התארות והכנה כדי לזכות ולהיכנס אל המתחם המקודש. הקדושה פורצת ומקיפה את הארץ, חיי האישות והמשפחה, הזמנים, בתי הדין והיחסים החברתיים בין אדם לאדם. כאן, האדם לא רק רשאי להיכנס אל בית האלוהים, אלא הוא מזמין את האלוהים לביתו. במובן זה מתפקד פרק ט"ז כגשר בין חלקי הספר. לכאורה, הפרק כולו מתעסק בענייני פנים. עם זאת, כפי שהראיתי, הוא גם מאמת בין שתי העמדות של פנים וחוץ, הן בחלוקה של הפרק ליחידות, הן בפתיחה ובחתימה, והן בטקס עצמו, שמשלב בין טקס הזעת אדם בחדר הפנימי לטקס שילוח השעיר לעזאזל. על מנת שיהיה בכוחנו להכיל בד בבד קדושה נמצאת בבית האל, וקדושה מתקיימת בבית האזרח, נזקקה התורה לפרק מעבר המגשר בין שתי תפיסות אלו, ומוכיח שהן יכולות להתקיים בהרמוניה. עוד לפני ציוויי החוץ של חטיבת הקדושה, רגע קט לפני החתימה של חטיבת הפנים, מאמת פרק ט"ז בין מוטיב הפנים למוטיב החוץ, ומכריע בחתימתו כי שניהם מסוגלים, ואולי אפילו נדרשים, להתקיים זה לצד זה. לסיכום, הראיתי כיצד קריאה סטרוקטורליסטית בויקרא ט"ז מגלה את המתח שבין פנים לבין חוץ בפרק ט"ז ובספר כולו. יהי רצון שנזכה שיביאנו המלך אל חדריו, ושאנו נצליח להביאו אל חדרנו. תודה רבה.